זה אלי אלבז. צהריים טובים, אלי. צהריים טובים. מה שלומך? בסדר גמור. אז שבת האחרונה עשיתם את, אפשר להגיד, הפתעת המחזור עם ניצחון על מכבי תל אביב, ולא סתם ניצחון, תצוגה טובה שלכם, מצוינת, נגד מי שאמורה להיות האלופה, או האלופה בשנה שעברה. איך ההרגשה במועדון? האמת שאני לא הייתי קורא לזה כל כך הפתעה, כי גם בסיבוב הקודם לקחנו נקודה שם. אתם הקבוצה השחורה שלהם למעשה אז. כן, כבר כמה שנים. אוקיי. וההרגשה במועדון היא הרגשה טובה בסך הכל, כי אנחנו היינו צריכים את הנקודות יותר ממה שהם היו צריכים את הנקודות, כי הם ייקחו את האליפות. אם לא שבוע, אז שבוע הבא, ואם לא שבוע הבא, אז עוד שבועיים. כן. אלי, אתם נמצאים כבר 3 נקודות מעל הקו האדום. מתחתכם נמצאים הפועל רעננה, שהיא בעצם היריבה הכי קריטית שלכם כרגע במאבקי התחתית. כי אפשר לומר שבעצם מכבי הרצליה עם 19 נקודות כבר ירדה. עד כמה הניצחון הזה ביום שבת האחרון נתן לכם ביטחון שיכול בסופו של דבר לסייע לכם לעונה נוספת בליגת העל לנוער? נתן לנו המון ביטחון, אבל אני חושב שכבר כמה מחזורים שאנחנו משחקים טוב ומשיגים נקודות, וזה היה השיא כאילו, ואני מקווה שאנחנו נמשיך ככה, ואני מאמין שאנחנו נשאר בליגה, כי אנחנו קבוצה יותר טובה מהרבה קבוצות בליגה הזאת. האמונה, אתה באמת מאמין? זאת אומרת, לא רק אתה, בקרב המועדון בכלל, בקרב השחקנים, המאמנים וכל מי שסביבכם, באמת זה מה שמשדרים, מאמינים שם שתישארו עוד עונה בליגה? ברור שכן. כן. לפני כמה מחזורים בכלל פסלו אותנו, אמרו נכון. שאנחנו יורדים בטוח. נכון. ולא האמינו בנו. ועשינו את הבלתי אומן, כמו שאומרים. ועלינו מעל הקו. אנחנו עם הרבה ביטחון. יש לנו עכשיו משחק רבע גמר גביע שזה לא פחות חשוב. ואולי נעשה את העונה הזאת חלומית, לא כמו שחשבנו בהתחלה. אז העברת אותנו ישר לשאלה הבאה, לגביע, לרבע גמר גביע המדינה ביום שישי באשדוד. איך מתכוננים אחרי משחק כזה לגביע? צריך לדעת לעשות ההפרדה. כי גביע זה הבונוס בסך הכל. נכון. להישאר בליגה זה יותר חשוב לנו. ואם נעלה שלב אחרי שלב בגביע, אז מה טוב. אלי, בוא ניגע בהמשך המשחקים שנשארו לכם עד סוף העונה. יש לכם בשבת בעוד שבועיים. אתם פוגשים את הפועל כפר סבא, אתם מארחים את הפועל כפר סבא בבית. לאחר מכן אתם יוצאים למשחק חוץ אצל הלוזון עם פתח תקווה. כן. ואז הפועל באר שבע, ובמחזור אחרון משחק העונה בעצם, נגד הפועל רעננה ברעננה. מתוך 12 נקודות שקיימות בקופה כעת, בוא תן לי ככה אימור גרדיוזי, כמה אתם מאמינים שנקודות תצליחו לאסוף? אני אלך איתך עד המשחק נגד רעננה. אוקיי. אני לא אסתכל על המשחק נגד רעננה. אני יודע שזה גם עוד רחוק, אבל בוא ככה במחשבה. אני מאמין שמתוך 4 משחקים, כן. אני מאמין שניקח 9 נקודות. אוקיי. ותלוי גם מה יהיה במשחק האחרון, כאילו, מה יהיה, אולי רעננה כבר תירד ליגה, אולי לא תירד ליגה. כן. אני לא יודע בדיוק איך זה יהיה, איך זה יתפתח. בוא ניגע בך באופן, באופן אישי. אתה נמצא במלכות שערי הליגה ביחד עם שחר הירש, כשאתה חתום על 8 שערים בליגה ועוד 3 בגביע. בוא נדבר עליך באופן אישי, על העונה שאתה נמצא בה. האמת שפתחתי את העונה קצת בדשדוש, אני הייתי אומר, לא הכי טוב שלי. אוקיי. אחרי שבעונה שעברה באמת סיימנו עונה טובה, אני באופן אישי וכל הקבוצה, אחרי שנשארנו בליגה. וקצת פתחתי לא טוב, ובמחזור ב7 משחקים, 8 משחקים האחרונים, אני קצת יותר חוזר לעצמי ויותר נותן תפוקה של שערים, כמו שאתה אומר. ואני חושב שזה עוזר לקבוצה, וזה הכי חשוב, כי בסך הכל, אם הקבוצה לא תצליח, אז גם אני לא אצליח. אתה מתאמן גם בבוגרים? הייתי מתאמן בבוגרים, ועכשיו חזרתי לנוער. אבל עדיין יש לך קשר, זאת אומרת, טל בנין עדיין רואה אותך, יודע... כן, כן, כן. כן? ומה מבחינת... הוא בקשר טוב.
מה מבחינת חלומות לעתיד? קודם כל, כמה שהם נשארו לך בנוער? זה השנה? השנייה שלך בנוער? זה האחרונה, האחרונה. האחרונה שלך בנוער? כן, כן. אוקיי, ושנה הבאה מה? יש כיוונות לבוגרים? אני מאוד מקווה. זה הציפייה. החוזה שלי זה להישאר בבוגרים. אוקיי. ונראה שנה הבאה, אני מאמין ומקווה שאני אשאר בבוגרים. אוקיי, חוץ מהפועל חיפה יש עוד חלומות שנמצאות לך כבר בראש, או שכרגע אתה מתמקד רק בקבוצה הבוגרת של הפועל חיפה? כרגע יותר מעניין אותי הפועל חיפה ולהצליח שמה, ואז לחלום. חשוב, חשוב. יפה מאוד. שחקן בית. כן, חשוב. כן. יפה מאוד. טוב. אלי אלבז, שיהיה הרבה הרבה בהצלחה, ושבאמת, אתה מהשחקנים המובילים בקבוצה ביחד עם שחר, אני חושב שנאחל לך הרבה הרבה בהצלחה בהמשך. ושתמשיך לכבוש ולהוביל את הקבוצה לניצחונות חשובים. ואני רשמתי 9 מתוך 12, נקווה שכך גם יהיה בסוף. תודה רבה לכם, תודה. תודה אלי, ביי ביי. ביי.